זוהי שאלה שמסכמת את הנושא של תמסורות, שכולל בה גם כן תמסורת רצועה. אנחנו רואים שיש לנו כאן שני גלגלים ורצועה שמתיישבת על שניהם במרחק מסוים. אוקיי? זאת אומרת שבכיוון שהמנוע מסובב את הגלגל המניע, גם הגלגל השני, כלומר D2, מסתובב לאותו הכיוון. במערכת הנתונה, גל אחד מקבל תנועה ממנוע שההספק שלו 10 קילוואט, שמסתובב במהירות קבועה ב-540 RPM. אוקיי, גם ציינו לנו פה את הכיוון של המנוע. גל אחד מעביר תנועה לגל 2 באמצעות תמסורת הרצועה. תמסורת הרצועה היא בעלת הכתרים הנתונים, והמרחק בין הצירים הוא 500. יש כאן איזשהו יחס בין הכוחות 2.6. לטובת התרגיל בהרצאה שיניתי אותו ל-1.5. 1.52. והוספתי נתון שהתמסורת רצועה היא בזווית חביקה של 160 מעלות. גל 2 מעביר תנועה לגל 3 על ידי תמסורת שיניים קוניים. יש פה את הכתרים הנתונים של התמסורת הקונית. גל 2 מיוצר מהחומר הזה על ידי עיבוד שבבים ריכוז מאמצים של 1.5. ובגלל שיש לנו פה תמסורת קונית, אז יש פה כוח אקסיאלי. אוקיי, בנקודת החיבור יש גם כן כוח אקסיאלי, ולכן מיסב A, כלומר כרגע אנחנו מדברים על זה כסמך, יש לה גם ריאקציה לכיוון הציר על מנת לאזן את התמסורת הקונית. מה אנחנו צריכים לחשב? את מספר הסיבובים עבור גל 2 וגל 3, את המומנט פיתול שקיים בגל 2, כוחות הפועלים ברצועה, שזה היה לב ההרצאה שלנו השבוע, וקוטר גל 2, על פי הנוסחה שעשינו עד היום. בואו נראה איך אנחנו מחשבים את מספר הסיבובים. אז ברגע שפונים אלינו בשאלה של מספר סיבובים, מאוד נוח ללכת לשני אופציות. מספר סיבובים. או שאנחנו הולכים לפי יחס תמסורת, או לפי נוסחת מומנט הספק. אוקיי, אז מספר סיבובים של גל 2 נובע מגל 1, מתיישבת שם תמסורת רצועה, אז ראינו שיחס תמסורת כולל מקדם ההחלקה, 0.985 N1, זה מופיע בדף נוסחאות. אוקיי, אז מפה אנחנו מקבלים את מספר הסיבובים של גל 2. כאשר זה נתון 540, וגם כן יחס הכתרים נתונים. אנחנו מקבלים 354.6 RPM. כשמדברים איתי על מספר סיבובים של גל 3, מספר סיבובים, כאן זה היה גל 2, מספר סיבובים גל 3. אז גם כאן זה יחס תמסורת גגש קונים, או לפי מומנט צלד, מומנט הספק, הנוסחה של מומנט הספק. אז אין לנו פה את המומנט, ולכן אנחנו יכולים לפנות ליחס תמסורת של גלגל שיניים. גם הנוסחה הזאת מופיעה לכם בדף נוסחאות. זה מספר הסיבובים של המניע, לחלק למונה, D2 חלקי D1. מפה אנחנו מקבלים את N3, שבמקרה הזה זה N3 ו-N1 הוא N2. מבחינת הכתרים, D2 הוא D4, ו-D1 הוא ה-D3 של התמסורת. אז N3 שווה ל-N2 כפול D3 לחלק ל-D4.
מקבלים 265.95 RPM. עכשיו אפשר ללכת לחשב את המומנט של גל 2. וזה באמת לפי נוסחת מומנט הספק, T955 כפול 10 בשישית, הספק לחלק ל-N2. ו-N2 מצאנו אותו מתוך היחס תמסורת. אז מקבלים מומנט זאת שיטה אחת. שיטה שנייה, אפשר למצוא אותו גם כן מהיחס תמסורת. בואו נעשה לכם ככה דרך א', דרך ב', שכל אחד יבחר את הדרך שנוחה לו, איך שהוא רואה את השימוש בנוסחאות. אפשר לעשות את זה מ-T1, 955, 10 בשישית, N ל-N1, ולהשתמש ביחס תמסורת. empty in ל-empty out, בעצם זה מספר הסיבובים ביציאה לחלק למספר הסיבובים בכניסה. במידה וגם נתון נצילות, אז אנחנו נצטרך את יחס המומנטים להכפיל בנצילות, במידה ונתון. זאת אומרת שאם נתונה נצילות יש לנו הפסדים במערכת, אנחנו גם לא נוכל להשתמש באותו הספק. אוקיי, בואו ניגש לחישוב של כוחות ברצועה. כוחות ברצועה. אז לפי דף נוסחאות, כוחות הרצועה, אנחנו צריכים לחשב קודם כל כוח שקול, אחר כך אנחנו נעבור לחישוב של כוח רדיאלי וכוח משיקי, שבמקרה הזה הוא גם כוח הניצב. אוקיי? כוח ניצב אפשר לחשב או מתוך כוח שקול, או מתוך המומנט פיתול של אותו הגל. בואו נראה בשאלה איך נוכל לחשב את זה. אז קודם כל יש לנו את היחס של F1 ל-F2 שהוא 1.52. יש לנו את הזווית החביקה של הרצועה שהיא 160 מעלות. אנחנו חייבים לעבוד עם רדיאנים. אוקיי, זווית החביקה בתמסורות רצועה הינה ברדיאנים. אוקיי, אז אחרי שאנחנו עוברים לרדיאן, אנחנו מקבלים זווית של אלפא ברדיאן בערך 2.7. אוקיי, עכשיו אמרנו שיש קשר בין אלפא לבטא. וגם בטא אפשר לחשב במספר דרכים. אז קודם כל כדי למצוא את ה-F השקול, לפי הנוסחה זה F1 בריבוע ועוד F2 בריבוע, F2 קוסינוס בטא. אני לא יודעת מהו F1, אני גם לא יודעת מהו F2, אבל אנחנו יודעים שהמומנט FT כפול D2 לחלק ל-2. הקשר בין FT ל-F1 ו-F2 הוא בגלגל המניע, או גם כן בגלגל המונע. אבל בואו נתחיל מהגלגל המניע. אז יש לנו כאן את הכוח
בענף המתוח או הרפוי, F1, F2. FT זה מה שמסבב את הגלגל, אוקיי? אז אם אנחנו לוקחים ומטילים, עושים מטלה על ציר ה-Y, נוכל למצוא מתוך משוואות שיווי משקל את הקשר בין FT ל-F1 ו-F2. אוקיי, אז מתוך סכום FY שווה ל-0, מהי הזווית פה? בטא חלקי 2. ולכן FT זה F1 מינוס F2 סינוס בטא חלקי 2. ואת זה אנחנו נוכל להציב פה. אז המומנט של אותו גל הוא F1 מינוס F2 סינוס בטא חלקי 2 כפול D2 לחלק ל-2. את הקשר הזה נשתמש על ידי הצבה לפה ונמצא את אחד הכוחות. אז יוצא לנו ש-F1 או F2 על ידי הצבה לתוך הנוסחה הזאת יוצא לנו 59,313 וחצי ו-F2 זה 39,022,06 ניוטון. מהו בטא? עוד הפעם, לפי הקשר של אלפא שמופיע לכם בדף נוסחאות, או לפי שיפט סינוס ההפרש בין הכתרים, בסדר? בטא יש לו קשר גם כן לאלפא, אוקיי? שזה 180 מינוס פעמיים אלפא, או שזה סינוס מינוס 1, D מינוס D, פעמיים המרחק הזה, אוקיי? והם צריכים לצאת ממש בטווח של אותם מערכים. מעלה לפה, מעלה לשם זה לא רלוונטי כל כך, אבל אם אנחנו רואים שיש הפרש של 5 מעלות, אז משהו כאן לא תקין. אז אלה הכוחות בענף הרצועה. ברגע שמצאנו את F1 ו-F2, אנחנו נוכל ללכת ולחשב את הכוח השקול, וכמובן את הרדיאלי והאנכי. אז הכוח השקול יוצא לנו 93,977.35 ניוטון. F רדיאלי לאחר הצבה זה F שקול קוסינוס בטא חלקי 2 מינוס גמא, כאשר דלתא. מה זה דלתא? זה שיפט סינוס של יחס כוח אחד אל מול הכוח השקול, סינוס בטא. אז הרדיאלי מתקבל 97,961.2 ניוטון. והכוח הטנגנטי, שזה הכוח הניצב, שאגב כבר חישבנו אותו קודם, כן? זה בעצם זה. עכשיו זה אמור להתקבל אותו דבר. זאת גם בדיקה עבורכם שאתם יכולים לעשות. אז יוצא לנו 1,778 ניוטון, בסדר? בשני השיטות. גם מתוך הכוח השקול, בסדר? גם מתוך הכוח השקול, שזה F שקול סינוס בטא חלקי 2 מינוס דלתא, אוקיי? או מפה יוצא אותו הכוח. זה מה שנקרא מציאת כוחות הרצועה. אנחנו צריכים לדעת מהו F1, F2, F השקול, F רדיאלי ו-F מאונח, ניצב, משיק. בסדר?
עכשיו ללכת ולמצוא את קוטר הגל. מציאת קוטר הגל, בואו נעשה לפי קריטריון טרסקה, זה מה שעשינו בהרצאה. אנחנו יודעים שהנוסחה היא D בחזקת 3, 32, סיגמה y לחלק לפקטור אוף סייפטי, שורש של b כפול המומנט, ועוד f אקסיאלי כפול d לחלק ל8 בריבוע, ועוד t של גל 2 בריבוע. אז t של גל 2 יש לנו, מצאנו אותו. זה מתוך נתוני הטבלה, אפשר להוציא אותם. b זה מתקשר למקדם ריכוז המאמצים, KF כפול סיגמה y לחלק לסיגמה E, מאמץ ההתעייפות. מאמץ ההתעייפות מורכב מהמקדם AF, BF, CF וסיגמה E תג. עבור פלדות זה סיגמה UTS לחלק ל2, עבור כל חומר אחר זה מהטבלה. AF זה תלוי באיזה מקרה אנחנו, אם אנחנו בכפיפה, במתיחה, בלחיצה, כלומר באיזה עומס הגל מועמס. אנחנו פה ניגשים לכפיפה ולכן כאן תמיד יהיה שווה ל1. BF תמיד יהיה שווה ל-0.8 במקרה של כפיפה, כי אנחנו מדברים על כתרים שמעבר ל8 מילימטר. מה זה המומנט? המומנט הזה זה מומנט כפיפה. מומנט הכפיפה שמרגיש הגל. הכפיפה קורית בשני צירים, ולכן אנחנו נצטרך לעשות מהלך מומנטי כפיפה בשני מישורים. במישור XZ ו-XY. בואו נעשה דגח לכל הגל הזה. זה הגל שלי. יש לי בנקודה החיצונית ביותר השמאלית את הכוח הרדיאלי שנובע מתמסורת הרצועה. F רדיאלי 2, ויש לנו גם את הכוח המשיקי F טנגנס, שזה בעצם F טנגנטי, שזה בעצם הכוח הניצב. 2. הגל כמובן מסתובב לשם ב-T2, עם כיוון השעון. מערכת הצירים שלנו היא Y, X, Z חיובי הוא כלפינו. בנקודה B יש לנו סמך, יש לנו מיסב, אז מיסב שהוא רגיל, BY ו-BZ. מיסב A זה מיסב קוני, אז יש לו 3 ריאקציות. ובנקודה פה התחתונה יש לנו נקודת שילוב של גגש קוני, שמרגיש כוח צירי F אקסיאלי. כמובן שזה קורה במרחק D3 חלקי 2. יש לנו את הכוח הרדיאלי כלפי מרכז הסיבוב, FR3. ו FT3. FT3 זה הכוח המשיקי שמרגיש כלפי הריאקציה. כן, הריאקציה שפועלת על הגל היא גם כן כלפי הגל, לכן זה יהיה FT3. כלומר של גגה 3. אנחנו רוצים להעביר את כל הכוחות האלה על הגל עצמו, ולכן כשאנחנו מעבירים את הכוח האקסיאלי, אנחנו צריכים לפצות במומנט. אוקיי? הכוח הזה סביב הגל יוצר מומנט עם כיוון השעון, מומנט כפיפה במישור YX. אני מעבירה את הכוח הרדיאלי והכוח השקול. FT, F טנגנטי 3, המומנט כפיפה, כוח אקסיאלי
והכוח הרדיאלי. עבור כל מישור כזה אנחנו עושים לו מהלך מומנטי כפיפה. אז יש לנו פה את yx ויש לנו את zx. אתם, לפי הנוחות שלכם, אתם יכולים להתחיל ולעשות את המהלך מהדגח הכולל, או לפרק לשני דגחים נפרדים. אז אם אנחנו לוקחים את מישור xz, ממנו הכי קל להתחיל, אנחנו רואים שהמומנט בנקודה C ו-D הם שווים ל-0. בעוד שהמומנט בנקודה A יהיה ft3, אוקיי? בכיוון השלילי, כפול המרחק הזה שהוא נתון לנו בשאלה 100. והמומנט בנקודה B יהיה מינוס ft3 כפול המרחק עד לאותה נקודה נתון לנו 300. ו-az שמסובב בכיוון החיובי כפול 200 המרחק שנתון. אוקיי, אנחנו מקבלים שפה הוא הערך המקסימלי של המומנט במישור xz. זה המקסימום שלנו, mb max, במישור ההורזנטלי. נעבור ל-xy. ב-xy אנחנו רואים שיש לנו פה מומנט כפיפה בנקודת קצה, בנקודה D, ולכן היא לא יכולה להתחיל מ-0. אלא מאיזה ערך היא מתחילה? מהמומנט. מהמומנט הזה F אקסיאלי בכיוון השלילי, כי הוא מסובב עם כיוון השעון, כפול D בשלישית חלקי 2. מה יהיה המומנט בנקודה A? FR כפול המרחק הזה 100, מינוס ה-F האקסיאלי D3 חלקי 2. מה יהיה המומנט בנקודה B? ה-F הרדיאלי 3 כפול המרחק 300 הנתון. נוסיף לו כמובן את AY כפול המרחק 200 שנתון, ונחסיר את הכוח האקסיאלי כפול D3 חלקי 2. מומנט הכפיפה. והמומנט בנקודה C חייב להסתיים ב-0. זאת הבדיקה שלכם שעשיתם נכון. אז איפה המומנט המקסימלי במקרה של מישור yx, במישור האנכי? פה הוא המומנט mbv מקסימום. אמור להיות. במידה ולא, שווה לבדוק האם זה ב-A או ב-B. יכול להיות שזה בנקודה B. מה אנחנו עושים עם המומנטים שמצאנו? אנחנו עושים לו פיתגורס. המומנט האקוויוולנטי שאותו אנחנו מציבים כאן בנוסחה, הוא המומנט השקול. פיתגורס של mbv בריבוע ועוד mbh בריבוע. המומנט הזה נציב אותו פה. והכוח האקסיאלי שנובע כמובן מכוחות השילוב בגלגלי השיניים. גם לטובת המהלך הזה אנחנו חייבים לדעת מהם כוחות השילוב של גלגל השיניים. אז כוחות שילוב בגלגל שיניים הקוני אפשר למצוא מתוך הדף נוסחאות. בואו נרשום אותם. קודם כל הטנגנטי זה פעמיים t חלקי d3, כמובן t2. הרדיאלי זה ft3 כפול טנגנס אלפא כפול קוסינוס גמא 1, שזה גם כן זווית שיפט טנגנס של יחס הכתרים. והכוח האקסיאלי, אותו אנחנו מציבים פה, מחושב על ידי ft3, טנגנס אלפא, סינוס הזווית הזאת גמא 1. זה שיפט טנגנס של d1 לחלק ל-d2.
ובגלל שמדובר בתמסורת קונית, אז אנחנו חייבים להתאים את האינדקסים. אז מדובר ב-D3 חלקי D4. אוקיי, אז שוב, הכוח הזה זה אותו כוח שאנחנו צריכים להציב כאן. אוקיי, אז ברגע זה אנחנו מציבים את כל הנתונים, וניתן לדעת מהו קוטר הגל. קטרי הגל, אני מזכירה שהתשובה הסופית שלהם היא בכפולות של 5. תשובה סופית בכפולות של 5 מילימטר, כמובן כלפי מעלה. כלפי מעלה, נעגל כלפי מעלה.